של חבישת מסכה כל זמן שאנחנו יושבים באולמות סגורים בוודאי, חוץ מהדוברים רשאים להוריד, אחרת לא נבין את דבריהם בכלל, שלא דבר על לשמוע. טוב, אמנם אנחנו לא יקים, אבל נדמה לי שכבר פעם אחת החסידים טענו נגד היקיות. זה לא הדבר היחידי שהם התנגדו, והם אמרו שבין היתר היקיות הזאת היא לא תמיד לטובתנו, לפעמים היא בעוכרינו. אז יש לנו תירוץ על האיחור, שתמיד הבדיחה הידועה, אמירה ידועה שהחסידים אומרים על המסנגדים, בעיקר נאמר היקים, שכתוב שם בירע עם כי בושש משה לבוא. כן, קבע איתם משה רבנו בשש, כך אומר המדרש, בשש, ראו שהגיע השעה שש, ומשה רבנו לא ירד, לא הגיע בחזרה, עשו את העגל. אומר אותו חסיד, אתה רואה? זה מה שקורה, וירע עם בגמטריה זה יקי. אז על כל פנים, אנחנו נתחיל, ומי שיגיע באיחור, יגיע באיחור. הצטרף אלינו, אני יודע שגם מנכ״ל המשרד לירושלים וגם המנכ״ל שלנו של אוניברסיטת בר אילן הודיע כבר מראש שהוא מאחר והוא יצטרף אלינו ויברך אותנו יותר מאוחר, בעיקר לקראת המושב השני. אז ברוכים הבאים לכנס על בית הכנסת כיום בתפילה, בית מדרש ומרכז קהילתי המאורגן במשותף עם איחוד הקהילות, איגוד הקהילות, הארגון, הקהילות האורתודוקסיות ובתי הכנסת האורתודוקסיים בארץ ובעולם. יושב לו בירושלים ועומד בראשו חברנו מר דוד בנאה. מנכ"ל האוניברסיטה יצטרף אלינו. ידידי וחברי דוד בנאה, יושב ראש הארגון העולמי, כפי שציינתי, ציבור המרצים בכנס הזה, והציבור שהצטרף אלינו ומתחיל כבר במפגשים פרונטליים. למעשה, בשבילנו במרכז דען, זה המפגש הפרונטלי הראשון אחרי הקורונה, חוץ מהתקופה שהמשלחת של החוקרים הגיעה ממרוקו. אבל לצערנו, לא קיימנו מפגשים פרונטליים במשך שנתיים, עד כדי כך שהציבור, אפילו גם אלה שהתעניינו בכנס הזה, אמרו, מה, זה לא בזום? חבל שזה לא בזום. אבל אנחנו צריכים פעם אחת להתחיל ולחזור ולקיים בצורה פרונטלית ברוב העם, באמת והדרת מלך. אז הנה הכנס הזה הוא חלוץ. בית כנסת כיום איננו רק מקום תפילה, כידוע, אלא הוא גם בית מדרש, הוא גם מרכז רוחני ומרכז קהילתי. פרופסור הלל ברזל המנוח שלימד כאן באוניברסיטת בר אילן במאמרו על זהות יהודית, הוא מציין שבתרבות היהודית ישנם שישה מרכיבים: משיחיות, נבואיות, קהילתיות, מצוותיות, היסטוריות ואחדותיות. ועל הקהילתיות הוא אמר, היא המרכיב העיקרי כיום, ובלעדיה לא תהיה זהות יהודית. אמירה לא פשוטה, שבוודאי נרצה לבחון אותה לא רק בכנס היום, אלא בוודאי בעוד כמה וכמה כנסים שעוסקים בזהות יהודית ומרכיביה, או בכלל מרכיביה של תרבות יהודית. ואם נרצה לבחון ולהתייחס לקביעה הזו, הרי בוודאי שיש צורך חיוני ללמוד על מעמדו ומכלול תפקידיו של בית הכנסת כיום, שהוא ממלא, ומכאן גם תרומתו למרכיבים אחרים, על פי פרופסור ברזל, שהוא ציין, כמו מצוותיות, כמו אחדותיות ועוד. כאמור, לפנינו יום עיון מקיף שיאפשר לנו להכיר את תולדות בית הכנסת, שינויים, התפתחויות להרחבת תפקידו ומעמדו בקהילה. ונסיים ברב שיח על מעמדן ותפקידן
של נשים בבית הכנסת. ותרשו לי, אני מבקש לצטט מתוך חוברת למעשה שיצאה לאחרונה, דווקא לידי המכון הישראלי לדמוקרטיה, שכתב דוקטור דוד ביטון מהמכללה האקדמית אונו, על הרב יוסף מסס ומשש, מנהיגות הלכה ומת ההלכה בתורת הרב יוסף מסס. הוא מתייחס לכמה וכמה נושאים, וגם לנושא שלנו, נשים בבית הכנסת. הוא מספר כך הרב מסס: וראיתי כי באיזה מקומות בספרד היו הנשים הכשרות המלומדות קמות בהשכמה גדולה לבית הכנסת שלהן והיו מתפללות בציבור, ואחת מהנה היו מקימות לשליחה די ציבורה והיו מוציאות ספר תורה, ויש שהיו מניחות תפילים, וכל אחת הייתה עטופה בתלית, וכן היו עושות גם בשבתות ובימים טובים, ואחר כך היו חוזרות לבתיהן ומעוררות ומעירות את בעליהן ובניהן לעמוד להתפלל, וזה היו עושים מצד החומרה על עצמן, מפני שאנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, כדי שיהיו פנויים להכין את כל צורכי בעליהם, ולכן היו מקדימים להתפלל בעוד בעליהם ישנים. ובזה התיישב הכתוב, אומר הרב מסס, בעניין כתוב על נכון, הן עם כלבי יקום וכארי יתנסה. שנקת הכתוב זכרון כבה, לא, לוי וארי. ולא רק זאת, והקדים לוי שהיא הנקבה לארי שהוא הזכר, על הדרך שאמרנו, שאחד האיש ואחד האישה היו קמים לעבודת ברעם, ואישה קודמת לאיש. כך מביא בשיח שלו על, כאן במובד מביאים הדברים בכלל מעמד האישה, ואחד הפרקים שבוודאי אחד הנושאים המרכזיים שהוא עסק בו בתקופת המודרנה היא סוגיית כיסוי הראש לנשים, שהוא בוודאי כידוע בכמה מצבים וסיטואציות כן הקל. אם כן, לפנינו כנס באמת עשיר, ואני באמת רוצה לאחל לכולנו הצלחה בכנס הזה, הנאה רבה. רק לפני כן אני מבקש להודות לצוות כולו שליווה את הכנס הזה, ידידי דוקטור יצחק דהן, דוקטור יעקב הדני, מר דוד בנאה, והצוות שלי במרכז דהן שהיה אחראי לצד הלוגיסטי, במיוחד הגברת אורה קובלקובסקי, ובאה במיוחד היום איילת החזן, אחרי שבאמת סיימה את תקופת הבידוד שלה בקורונה, היא מספיקה גם לחזור. אז אם כן, תודה לכם שבאתם להשתתף, וכאמור, נאחל הצלחה. את הכנס יפתח, איפה אהרון אליהו? אהרון אליהו, בוא בבקשה. אהרון אליהו הוא אומן חליל, נולד וגדל בישראל למשפחה של עולי קוצ'ין, נמשך תמיד אחר עולם המוזיקה והרוח, ובמסעותיו הוא מגיע גם ללמוד מוזיקה הודית קלאסית בעיר מומבאי, אצל גדול הנגנים, נגני החליל הרי פרסד שאורציה, אני מקווה. גדל בבית הכנסת הקוצ'יני, והוא מביא לנו מן הנעימות והזמירות ששמע. לך דודי, והוא יפתח דווקא בפיוט לך דודי, בנעימה מיוחדת לשבת הגדול. אהרון, בבקשה. שלום לכולם. דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ביתי בבד, איש מי
שמול תפארת ולי תהילה. לא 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 לקראת שבת לכו ונרחת, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, רב לך שבת ברמק רבך, והוא יחמול עלייך חמלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי כעלה. כולה לך דודי לקראת קלה, שבת נקבלה. יפה, כולם נהיים קוצ'ינים. איי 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 לא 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 לא. מוכר לנו דרך עולי בבל בעיקר, ואנחנו יודעים שגם בהודו הייתה קהילה גדולה מאוד של הבגדדים בעיקר שישבו, ואנחנו נשמע ממנו את הפיוט מנבוע להרים רגלי מבשר. מנעו עלי, יהיה הרים ובגלים, מבשר שלום.
יען הירא כל צופייך וסוכר עינה יתנערי מתוך מגינה עין בעין תראי שכינה שרו בנייך לגבולה לשמים דרום בשום זמור ילבית המור יישב אילך סולו סולו ותם נסילה אלא נתהילה יבוא מבשר בשלו מילה יפה ומעולה, לזרבה אולה,
דלבלך עד מתי קלה יפה ומעולה לזר בעולה לדלבלך. אנחנו יודעים באמת לאומן אליהו אהרון שהביא לנו קצת מנעימות קודשין וגם מנעימות בבליות שהגיעו להודו. מאוד יפה. מאוד יפה, נכון, מסכים איתך. כולנו מסכימים איתך. וכעת יש לי באמת את העונג להזמין את חברינו מר דוד בנאי, יושב ראש הארגון העולמי של בתי הכנסת והקהילות האורתודוקסיות, לשאת דברים בכנס, בבקשה. מאחר ופרופסור קסוטו חזר פעם שנייה כבר על ההערה שהייתי המפקד שלו, אז באמת לכבוד לי באמת להשתתף כאן באוניברסיטת בר אילן. יש לי עוד כמה קשרים טובים כאן. רב שמעון אוחיון, מנהל מרכז דהן, היה שליח שלנו כשהייתי יושב ראש המשמרת הצעירה של המזרחי העולמי, ועסקנו גם בחינוך, גם בהתיישבות. הקמנו את שכונת מצפה נבו במעלה אדומים, הקמנו את היישוב תקוע, היישוב הראשון בגוש קטיף, הקמנו עוד כמה יישובים במקומות שונים בארץ. עם רבי יעקב הדני הקמנו בתי ספר בכל חלקי הארץ. אז זה פשוט באמת, אני מרגיש שאני חוזר כאן כמעט הביתה. מדוע כמעט הביתה? א', שיש ידידים כאלה שנמצאים כאן, שאנחנו נמצאים כאן יחדיו כאן בכנס החשוב הזה, על הנושא החשוב של בתי הכנסת. אבל מה שהיה לי בילדותי, עבדתי במרכז העולמי של המזרחי בבית מאיר בירושלים, ושם באו ראשי המזרחי מהעולם, ביניהם היה פרופסור פנחס חורגין, שהיה נשיא המזרחי בארצות הברית, והוא ראה אותי, הייתי ילד שובב, והייתי עושה סטנסילים, מי שמזוכר את הסטנסילים, ואז הוא אומר לי, תשמע דוד, כשאתה יוצא לצבא, אני רוצה כשאתה חוזר, אתה בא להיות תלמיד ולעבוד באוניברסיטת בר אילן. מאז ועד היום לא הזמינו אותי. אז תודה רבה לשמעון שזכיתי לעבוד יחד איתו. הוא היה שליח שלנו, כפי שאמרתי, בארצות הברית, והקמנו כמה מפעלים חשובים יחדיו, והיישוב תקוע בהחלט בזכותו, שמצא את הקבוצה של גרעין לב ציון ועלינו עלו לארץ, והם למעשה הראשונים שהתיישבו ביישוב תקוע שהיה עזוב לגמרי. אני מצאתי את המקום והוא מילא את התוכן, הביא את האנשים וכדומה. אבל עכשיו אנחנו באים, אנחנו נפגשים יחדיו כאן על נושא חשוב מאוד, נושא של בתי הכנסת. מוריי ורבותיי, אלכסנדריה וגבירותיי, הייתי צריך להגיד קודם גבירותיי, סליחה. אלכסנדריה ודורה אירופוס, חמאסניף שבתוניסיה, אוסטיה שבאיטליה וסרדיס שבמערב טורקיה, בכולם שרדו בתי כנסת מן העת העתיקה. ומה משותף לקהיר ולאיירפורט שבגרמניה, ללונדון ולטולדו, בתי כנסת מימי הביניים? ומה בין רסיפה שבברזיל לקורסו וסורינם וניופורט שביבשת אמריקה? גם כן בתי כנסת מראשית העת החדשה בתולדות ישראל. יותר מכל שריד חומרי אחר ומקווה שאנחנו יכולים למצוא, להבדיל מבתי כברות וכדומה, בתי הכנסת, בית הכנסת, זה הסממן המובהק ביותר, השריד המובהק ביותר של קיומה של קהילה יהודית ושל חיים יהודים. עד לעת החדשה
פקד כמעט כל גבר יהודי בבית הכנסת לתפילה ולתחנונים, ועד ממש עד הזמן האחרון אנחנו ראינו באמת רוב של יהודים בכל קהילות ישראל שרדו, השתתפו, התפללו ופקדו את בתי הכנסת. אם אנחנו מסתכלים בזמן האחרון, גם כן עכשיו אנחנו רואים את הפגיעות כשרוצים לפגוע ביהודים, בקהילה היהודית, אם זה באירופה או בארצות הברית, היכן פוגעים? הולכים לבית הכנסת לפגוע ביהודי. אנחנו ביקשנו עכשיו גם במלחמה בין אוקראינה ורוסיה, אנחנו, שהפגיזו גם כן הרוסים, פגעו גם בבית הכנסת, אנחנו פנינו בבקשה לרב הראשי, הרב ברלזר, הרב הראשי של רוסיה, שהייתה לנו זכות להיות בקשרי עבודה בתוקף תפקידנו בארגון בית הכנסת, והוא אחד מהאנשים הקרובים ביותר לנשיא פוטין. אנחנו ביקשנו ממנו את התערבותו של הנשיא פוטין לשמור על בתי הכנסת, להיזהר לא לפגוע במקום הקדוש ביותר לעם היהודי. אינני יודע באמת מה קרה בסופו של דבר, אבל פניות פנינו, מצאנו נכון לפרוט דרך לנשיא רוסיה, למעצמה האדירה הזו, לעזור לנו, לקהילה היהודית, שלא ייפגעו מקומות יהודים, בוודאי ובוודאי לא מקומות קודש. אנחנו לאחרונה שלחנו כארגון בתי הכנסת את הרב רפי אוסטרוף, מי שמכיר אותו, ראש המועצה הדתית בגוש עציון, ביקשנו ממנו לנסוע לפולין ובעבר הגבול בין אוקראינה לפולין ולקלוט, לעזור בקליטתם של היהודים הפליטים שברחו מרוסיה והם למעשה, הוא קרא להם את מגילת אסתר בפורים, בלא פחות ולא יותר, אלא במקום, אחד המקומות הידוע לנו בהיסטוריה היהודית, כמקום בישיבת חכמי לובלין, בלובלין. דרך אגב, שאנשים לפעמים, כשהפולנים אמרו, הם לא ראו, לא ידעו, לא שמעו, מחנות מוות, לא ראינו, לא ידענו שיש דברים כאלה, מי שהיה בפולין יודע, שישיבת חכמי לובלין, הבניין העצום הזה, נמצא במרחק ממש של רבע שעה, 20 דקות הליכה מישיבת חכמי לובלין למיידנק, ששם למעלה 300-350 אלף יהודים נרצחו על ידי הגרמנים עם החשימה. ועכשיו זכינו לנהל שם על ידי שליח שלנו, רפי אוסטרוף, שעשה עבודה מצוינת גם עם הקהילה, ובעזרת השם גם כן אנחנו נחדש את הקהילות, וכבר היינו במגעים ובקשר עם קהילות בבודפסט ובמקומות נוספים, מקומות שיש מחנות של פליטים מרוסיה ומאוקראינה, ואנחנו נקיים גם כן, כבר הבטחנו להם, כבר שלחנו להם את הכספים לעשות סדרי פסח בכל המקומות, במחנות העקורים היינו קוראים, אותם אנשים שברחו מרוסיה, ואנחנו נקיים גם כן סדרי פסח בליל הסדר, וזה דבר חשוב מאוד, ואיפה זה מתקיים? מתקיים בישיבת חכמי לובלין, יצאנו קשר גם עם הרב סודריק, רבה הראשי של פולין, ואחרים, ורבני חב"ד, אנחנו קיימנו, נקיים, וזה זכות גדולה שיש לנו, וזה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה שאנחנו עושים זה. דרך אגב, הייתה זכות, אחת הזכויות, אולי דבר ככה קצת פיקנטי, ש-1990, שנת הפרסטרויקה המפורסמת, זכיתי, אז כבר הייתי בתפקידים דומים בסוכנות היהודית, ויצאתי עם רעייתי, הלן, למינסק, לעשות סדר פסח ראשון במינסק. היה בית הכנסת הקטן, שבית כנסת ממש הייתי אומר, מסכן,
ואי אפשר היה שם לעשות שום דבר, כיוון שבית הכנסת האמיתי שנמצא ברוסיה הלבנה מתקיים עד היום תיאטרון הלאומי של בלרוסיה, של רוסיה הלבנה, אבל אנחנו זכינו להקים את לקיים את הסדר בבית במסעדה, מסעדת פועלים שפינו אותה לכבוד קיום הסדר. אבל החוויה הגדולה קודם כל אז היה לי לפגוש 300 יהודים בערב הראשון של ליל הסדר ו-300 איש בלילה השני, זה היה משהו מדהים, וזה היה סדר ראשון אחרי 85 כמעט 90 שנה שלא התקיים סדר ציבורי בקהילה היהודית במינסק. אבל מרשים אפילו יותר מהנוכחות של אולי של אותם 600 יהודים היה שכשנכנסנו הארכיבישוף של בלרוסיה, אדם שיש תחת שרביטו כ-20 מיליון איש, הוא ביקש להיפגש איתנו, הוא שמע על הסדר שהיה ושהסגן שלו השתתף בסדר, דיברנו על יציאת מצרים, דיברנו על הקהילה היהודית, הוא ביקש, הוא רוצה לפגוש את האיש שעשה את הסדר. כשנכנסנו אליו לקהילה יחד עם גם ראש הקהילה מיסטר גודמן רעייתי ואני, הוא לא אמר שלום דוד או הלו הו אר יו מיסטר בנאי או משהו אחר, אלא הוא אמר לי פסוק אחד, הוא אומר לי בראשית ברא אלוהים את השמיים, בעברית, את השמיים ואת הארץ. ואני אמרתי, מה אני הולך לענות על הגוי העצום ורב הזה, גם איש גדול, מה להגיד לו? הקדוש ברוך הוא נתן איזה ככה קליק במוח, אמרתי לו, כבוד רוממותך, אני יליד ירושלים, עיר הקודש. כשהוא מזכיר לי את בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא אומר לי, איך אומרים, אני מיד נזכרתי מה אמר רבי יצחק. למה פתחה תורה בבראשית? משום כוח מאהבה, כליסטים אתם וכו' וכו'. כל הדבר הזה עלה לי בראש, ואז אמרתי לו, אני בא מירושלים, עיר הקודש, ובליבה של ירושלים יש מגרש הרוסים, ויש הכנסייה הרוסית, ואנחנו כילדים מאוד אהבנו את המקום הזה, המרשים הזה. אני מקווה שבליבך תהיה חיבה ואהבה לקהילה היהודית בבלרוסיה, כמו שלנו הייתה אהבה למקום הקדוש שלכם. והוא בא נתן לי חיבוק רוסי כזה עצום, וזה להבין שאפילו אותו גוי מבין מהו הקשר של יהודים לבית הכנסת, לתפילה, למקום הקודש, לכותל המערבי. זה הגויים לפעמים לצערי הרב זוכרים את זה, יודעים את זה ומכירים את זה ומוקירים את זה יותר מאשר כמה יהודים כאן בארץ ישראל. כלומר, זה הקשר שלנו לארץ ישראל, לעם ישראל, דרך בתי הכנסת, וזה הקשר וזה החוט המשולש, לא במהרה ינתק. תודה רבה. תודה לך חברי וידידי דוד בנאי, יושב ראש הארגון העולמי של בתי הכנסת הקהילות והקהילות האורתודוקסיות. אנחנו מקבלים בברכה את מנכ"ל האוניברסיטה מר זוהר ינון, וזוהר תרצה לשמוע אולי הרצאה אחת קודם. מחכים לך במשרד. בסדר, רציתי שתשמע את פרופסור טבורי, אחד מבתיקי האוניברסיטה פה. כן, בבקשה, מר זוהר ינון, המנכ"ל מכבד אותנו, ונשמע גם דברי ברכה שלו. תודה רבה לידידי ורעי דוקטור שמעון אוחיון, באמת על פעילות ברוכה במשך הרבה מאוד שנים. חוץ מהשנתיים של הקורונה. למה? אתה, מה שנקרא, מחזיק את הנר. ובאמת תבוא על הברכה. ותמיד בסימן של התחדשות ופריחה ברוח התקופה.
אפרופו, ושלום כמובן לדוקטור איציק דהן, אנחנו שכנים למען הגילוי הנאות, גרים בשוהם שנינו. התקופה של השנתיים האחרונות של הקורונה, אני חושב, גרמה להתבוננות מחודשת בהרבה מאוד הקשרים. וכולנו זוכרים נוסחים שונים של תפילות מקוצרות ומנייני חצרות למיניהם. ואני מקווה שבכנס הזה תבחנו את העניינים האלה. אני חושב שזה תופעה מעניינת מאוד. שאלנו את עצמנו לאורך תקופת הקורונה, האם הקפיץ יחזור למקום, כלומר, האם סדרי בית הכנסת, ההרגלים השונים, מבני בית הכנסת מבחינת הארכיטקטורה, האם הכל ישוב למקומו כמו שהיה לפני הקורונה? כן, לא, זו שאלה מעניינת. ואני חושב שהיא מאוד חשובה, כי זה לא סוד ש... בית הכנסת עצמו, מעבר לארכיטקטורה שלו, אני חושב שיש לו תפקיד מאוד חשוב בין אדם לקונו, בין אדם לאדם, בין אדם לקהילתו, בין הקהילה לפרט. בית כנסת הוא מרכיב חשוב מאוד בחיי הקהילה. בוודאי קהילות יהודיות בתפוצות, אחד מאזורי ההתמחות של מרכז דהן. אז תמיד אנחנו יודעים ש... שהקונגרגיישן או הקהילה הוא מקום שבו אנשים ללא קשר לרמת ה, נקרא לזה ההלכתיות שלהם, הבית כנסת הוא מקום שקושר את היהודים ליהדות ולקהילה היהודית, ללא קשר לשאלה אם הם מקיימים תרי"ג מצוות ובאיזה אופן. אני חושב ש המקום הזה של הכינוס של היהודים, אותו בית כנסת, במשך ההיסטוריה בוודאי פשט צורה, לבש צורה, היו אלו שינויים. אנחנו יודעים שגם היום בית כנסת בנוסח אשכנז לעומת נוסח של עדות המזרח, גם בנוי טיפה אחרת. אלה דברים מאוד מאוד מעניינים. אני חושב שחובה עלינו לוודא בכל דרך שבתי הכנסת כמוסד, כמוסד קהילתי, כגורם שהוא כל כך חיובי בחיבור בין אנשים לקהילתם, ימשיך להיות כזה גם בשנים הבאות. ראינו אילו נזקים נגרמים כתוצאה מריחוק חברתי, ובית כנסת הוא בהחלט פלטפורמה לקירוב חברתי, לקירוב לבבות. והשאלה איך משמרים את התפקיד החשוב הזה גם כשה עיתים והתקופות משתנות ויש כל מיני אילוצים ומגבלות. אז אני בטוח ממה שראיתי בתוכנית שאתם לפחות תיגעו בחלק מהסוגיות הללו, ואני מקווה ומייחל שהכנס הזה הוא רק פתיח לליבון הסוגיות השונות בתחום הזה. ובאמת אני חושב שבית כנסת הוא לא רק שאלה דתית, הוא לא רק שאלה של זרמים, הוא שאלה, אני רואה פה את ניסים ליאון, אז זה גם שאלה סוציולוגית בוודאי, ואני מקווה שתצליחו להקיף את הנושא מכל צדדה וכל היבטיו, ושיהיה לכם כנס פורה ומוצלח, ושוב תודה רבה לאנשי מרכז דהן.